לאחר התקנת מערכת שבת תריס, קיימים 3 אלמנטים לתריס החשמלי. מימין נמצא מפסק התריס. ביום חול ניתן להרים ולהוריד את התריס החשמלי על ידי לחיצה על המפסק. במרכז נמצא מפסק בורר שבת חול. ביום חול מפסק שבת תריס מנוטרל ואינו פעיל. במצב שבת מפסק התריס מנוטרל ומערכת שבת תריס פעילה. בצד שמאל נמצאת מערכת שבת תריס. בחלק העליון נורית לד הנותנת אינדיקציה על פעילות תקינה של המערכת. בחלק התחתון חריר ההפעלה. ביום חול מפסק בורר שבת חול יהיה במצב חול, והתריס מתפקד כרגיל. על ידי לחיצה על מפסק התריס, התריס עולה או יורד. ביום שישי בערב, לפני הדלקת נרות, נעביר את מפסק בורר שבת חול למצב שבת. ובכל הכנסה של המפתח, התריס ישנה את מצבו. בהפעלה הבאה, התריס ירד.